טוב, היוש, ואני וליאור הגענו ל-112 לייקים, בואי לפה. תשתבתי לשיער. סליחה. אנחנו הגענו ל-112 לייקים, ואנחנו רוצות להגיע לפחות 200 לייקים בערך. 200? ולכבוד זה אנחנו נעשה עוגה לכבוד 100 שעקפנו אותו. כל הכבוד לכם, שפו. כמו שאומרים, שמפו. מה קשה? וואי, מה קרה? אוי, אני רוצה אוקיי, דקה, הסתבך לי. טוב, תהייתי עם היד למצלמה. טוב, ואז אנחנו גם ב-30 מנויים. איזה סכום נעשה של מנויים כדי שנצרף את אח שלנו? איזה? הוא הביא לנו הרבה. 50? 30? 50. יאללה. וגם בוא נתחיל ב-30 כי זה סכום קצת ואז כאילו אין 130. 30. ב-50 אנחנו עומדות לעשות סרטון ענק. אנחנו צריכות לעשות בלוג של סליים והכנת עוגות ואיזה סודי שלי שאני מכינה וליאור מת על זה. כל המשפחה שלי. סוד נדיר. ואנחנו בקיצור עוד מעט. עוד קצת ואנחנו בוא נעשה בלייקים עד 200 ובעוקבים נעשה 50. סבבה? הנה. יאללה. הסכם שלום, הלוואי. טוב, תצטרפו אלינו. ביי. טוב, שווה לכם הכי הרבה לעקוב. אנחנו כל יום מעלות סרטון ואפילו 2 ואפילו 3. ואני עשיתי אתמול 6. מלא. טוב, שווה לכם לעקוב. אוהבות אחיות בסטייל. ביי יוש.